הבוקר בא כל כך מהר ואי אפשר להתעורר, אהה. אי אפשר להתעורר, אהה. מה אגיד מוזיקאי שהולך לישון נגיד בבוקר וגם בצהריים לפי כמות שעות השינה, מה אגיד? איך הוא יכול לשיר את השיר הזה? הבוקר בא כל כך מהר ואי אפשר להתעורר, אהה. ושיר הצהריים בא כל כך מהר ואי אפשר להתעורר, אהה, כי הלך לישון בבוקר. אני פה בעמדה, בעמדת הקפה, נושא שלוש שחור. שלוש שחור, שניים עם אחד סוכר ואחד עם אחד וחצי סוכר. כמה סוכר יש לנו בקפה? שלוש וחצי כפיות, אוי. מה שלומכם חצילים יקרים? תשמעו, מזמן לא, אני קצת הורדנו בכמות הסרטונאז'ים. מה אני אגיד לכם? אח שלכם עסוק, עסוק. עסוק זה טוב. אז שיהיה לכם יום טוב, יום פגזיל. אוי. Oh yeah.